עד כה סיפור נורא יפה, נכון? לא, אני כל כך צינית שאני מספרת את זה, אוקיי? ומה רוצה ללמדני? שאם אני רק אחלום חלומות טובים, המציאות תתרחש מעצמה, אני אממש את השפע הזה, שזה, וכמה הוא חי חיים מאושרים, ומגשים את חייו, ויש לי רק מה ללמוד מהגדולתו, ומה שנקרא, אם לא הצלחתי בחיים, או אם אין לי את הבית שחלמתי על זה, זה כי אני התפוקה, אני זאת שלא חולמת מספיק רחוק. מפה לשם מסתיימת הסדנה, ומה מתגלה? הוא לא קנה את הבית. הוא בכלל, וגם הוא סיפר תוך כדי שבמקרה, כדי להגשים את חלום הבית, במקרה פתאום נפתח לו איזה תוכנית חיסכון, כי הוא לא ידע איך הוא יקנה, זה כל, מה שנקרא, כל היקום מסתדר לשפע המושלם הזה שהוא חלם. מה, מפה לשם, לא קנה את הבית. בלוף. מה המצב, עדי? טוב, אז על מה נדבר עכשיו, שלי? אני רוצה לדבר על משהו שמעצבן אותי. מה זה במקרה? זה מעצבן אותך? זה מעצבן אותך? את יודעת מה מעצבן? בוא נדבר על מנטורים, על גורואים, על כל העולם המרתק הזה. אוקיי, מרתק. מרתק, כן. את מנטורית? בואי נתחיל לפני. זה מניאק. בואי נתחיל, בואי נדבר. אני הסברתי כבר מזמן, שמנטור... הסברת למי? הסברתי בפודקאסט. אוקיי. למאזינים ולמאזינות. כן. שמנטור זה משהו שבן אדם לא יכול להצהיר על עצמו. אוקיי, אהבתי. אני לא יכולה להגיד שאני מנטורית, לולא יש אנשים שתופסים אותי כמנטורית. אוקיי. אוקיי? זאת אומרת, כדי שאני אגיד שאני, לצורך העניין, מנטורית לוויזיונרים, אני צריכה לשמש ככזאת לאנשים אחרים. ומכיוון שלא, אין לי, להבדיל מגורואים, בסדר? א', לא תופסת את עצמי כגורו, ולעיתים גם לא תופסת את עצמי, וואלה, כמנטורית. בוא נגדיר רגע. מנטור זה מישהו שיש ללמוד ממנו. בסדר? אתה מסתכל על מה שהוא עשה, על מה שהוא עושה, על מה שהיא עשתה, על מה שהיא השיגה, ואתה אומר, וואלה, אני רוצה ללמוד, או להיות כמו, או לשאוף, לשחזר מהלכי הצלחה. בסדר? זאת אומרת, אם הוא הגיע, אם היא הגיעה, היא עשתה, היא השיגה, היא הצליחה, יש לה מה ללמד אותי. אז בוא נדייק את זה רק, ושנסביר, שאנשים יבינו, מנטור זה לא מורה, זה מנטור זה אחד שעשה דרך, נכון. ברגליים, בידיים, בגוף, הגיע לאן שהוא הגיע, למד גם אולי בדרך, נכון. ויודע ללמד נכון. את זה גם ולהעביר את זה, אבל מנטור זה אחד שחווה את מה שהוא בעצם מעביר, את התורה שהוא מעביר. נכון, נכון, ולכן, אחד זה צריך להיות מישהו שהגיע, אני מודה שלעיתים אני שואלת את עצמי האם הגעתי, לא יודעת. זאת אומרת, מנטור של הצלחה חייב לחוות את ההצלחה שהוא מלמד. נכון, בהרבה מאוד מובנים. אני יכול ללמד הצלחה, אני לאו דווקא אהיה מנטור של הצלחה. או, שאלה יפה. בסדר? אז בוא נפתח את זה רגע, בסדר? עכשיו, יש לא מעט אנשים, בסדר? שיש להם יכולות, שהם קריזמטיים מאוד, שיש להם יכולות דיבור, שכנוע, מה שנקרא השפעה, לא עשו כלום ושום דבר מלבד העובדה שנולדו קריזמטיים ובעלי יכולות השפעה, והם מדברים על יכולות, בסדר, אתה יודע, בוא נתן לך סיפור, אוקיי? אתה יודע. הנה, דוגמה. הנה, אני יודע. דוגמה חיה. השתתפתי לא מזמן בסדנה. אוקיי. אני לא רוצה לחשוף את שם הסדנה ולא לחשוף את מנחה הסדנה, כדי חלילה שלא יתבעו אותי על תביעת דיבה, למרות שאמת דיברתי. אוקיי? אוקיי. הסביר לנו המנחה, במהלך כל הסדנה, לי ולעוד קבוצת שבורות שהגענו בערב לשמוע ממוצא פיו, איך להצליח בחיים, בסדר? לצורך העניין, לדמיין עתיד
טוב יותר, איך אני חיה את איך אני כבר חיה את המציאות העל מציאותית, בסדר? וזה אחרי שאני חוזר לפני כמה שבועות מריטריט של יוצרים מציאות. בבקשה, עוד אחד. עוד אחד, בבקשה. בסדר? יוצרים מציאות, אוקיי? אז שוב, כאשת אסטרטגיה ברור שכדי להשיג מציאות, צריך להיות מסוגל לדמיין מציאות, בסדר? אז זה אנחנו שנינו מסכימים על זה, נכון? על זה אנחנו לגמרי. יופי, לגמרי. כל דבר קורה פעמיים, פעם אחת בדמיון, פעם שנייה במציאות. מהמם. אוקיי. עכשיו הוא מספר, ושוב, מספר לנו בצורה מאוד סיפורית ויפה. הוא סטורי טלר נהדר, אוקיי? מתאר לנו איך הוא חלם בלילה על הבית הפרטי שיש לו באיזה מושב בצפון. הוא כבר ראה את הבית, הוא דמיין את הבית, ובאותו שבת בבוקר, הוא חלם את זה ביום שישי, שבת בבוקר אמר לזוגתו, אני הולך לקנות את הבית הזה. הוא לא יודע אם יש כזה בית, הוא הרי דמיין אותו בחלומותיו, נכון? קמו בבוקר, נסעו למושב ששם הוא דמיין את הבית, יצאו מהאוטו, והתחילו ללכת בדרך, הלכו, פתאום, הוא רואה את הבית שהוא חלם עליו, והוא אמר לעצמו, יש אלוהים, או יש חזון, או יש לא יודעת מה. יש בורא, יש בריאה. יש בורא, יש בריאה, יש שפע, תיאוריית השפע. הנה, מצאתי את הבית שחלמתי עליו. אבל אז אמרה לו השכנה, הלך, דפק בדלת, אף אחד לא ענה לו בזה, אבל אז אמרה לו השכנה, עזוב אותך, בחייאת, בחיים לא ימכרו לך את הבית, ומה שנקרא, מעצים עכשיו את את הסיפור, מכשול בסיפור, את מה שנקרא, את הדרמה, את הטרגדיה של הגיבור, אף אחד לא ימכור לו את הבית, והיא אמרה לו, אבל אתה יודע, אם תדבר עם ההוא, ואולי אם תדבר עם ההוא, והוא מתאר לנו את כל הסיפור, ואיך בסוף הוא קנה את הבית שהוא חלם בחלום. עד כה, סיפור נורא יפה, נכון? לא, אני כל כך צינית שאני מספרת את זה, אוקיי? ומה רוצה ללמדני? שאם אני רק אחלום חלומות טובים, המציאות תתרחש מעצמה, אני אממש את השפע הזה, שזה, וכמה הוא חי חיים מאושרים, ומגשים את חייו, ויש לי רק מה ללמוד מהגדולתו, ומה שנקרא, אם לא הצלחתי בחיים, או אם אין לי את הבית שחלמתי על זה כי אני, התפוקה, אני זאת שלא חולמת מספיק רחוק. מפה לשם, מסתיימת הסדנה, ומה מתגלה? הוא לא קנה את הבית. הוא בכלל, וגם הוא סיפר תוך כדי שבמקרה, כדי להגשים את חלום הבית, במקרה פתאום נפתח לו איזה תוכנית חיסכון, כי הוא לא ידע איך הוא יקנה זה, מה שנקרא, כל היקום מסתדר לשפע המושלם הזה שהוא חלם. אממה, מפה לשם, לא קנה את הבית. בלוף. הוא נפלט לו שהבית בעצם עדיין לא שלו, ושבכלל הוא צריך אולי עכשיו כמה חודשים להזכיר את הבית, זאת אומרת לזכור את הבית, כי אי אפשר לקנות את הבית באמת, והוא יראה, אולי הוא יהפוך את זה לצימר, אולי, כאילו, הכל בבלט. אוקיי. בבלט של הבבלט, וזה מעצבן אותי. אני יודע למה, כי את מחפשת אותנטיות. וערך. אוקיי, אז תסביר לי. אוקיי, אז עכשיו תסביר לי את כל האוסף שיט הזה, אוקיי? של אם רק תחלמו, אם רק אתם רוצים, הכל אפשרי. אני די, אני לא יכולה לעשות את זה יותר. בואי רגע נעשה סדר. בואי נלך רגע לעולם הגורואים, שנייה, ולעולם המנטורים, בסדר? כן. אחרי זה נדבר על איך אולי מגיעים לתוצאות וכאלה, אבל בואו נדבר על גורואים. בואו נדבר על גורואים, כן. שכולם, אם נעשה מחקר, גורואים, אני בטוחה שנגלה, שרובם ככולם פסיכופטים, שהלכו אחריהם נפשות טועות בשבי, ועשו דברים, כל פעם שאתה מגלה איזה משהו על גורו, אוקיי? אתה אומר, אוי ואבוי, עכשיו, אני יכולה להבין למה אנשים נמשכים לקריזמה. הדי, גם אתה בן אדם קריזמטי, גם אני בן אדם קריזמטי, גם אני אולי הולכים שבי אחריי, אבל זאת הסיבה שעשיתי את הפודקאסט הזה. אל תלכו שבי אחריי, אין לי בולשיט למכור לכם. אין לי בולשיט למכור לכם. אוקיי, אז תראי, יש קודם כל מלא אנשים, מרצים, מובילי קהל וכאלה, בסדר? הם יראו לי את האור. הם יראו לכם. אם אני רק אעשה את מה שהם אומרים. תקשיבי, חלקם מדהימים.
חלקם מעולים, חלקם אומרים... תן לי שם של גורו מדהים, אני אשחט לך אותו. לא אמרתי גורו, אני לא מאמין שזה גורו. בסדר, אני לא מאמין בגורואים בכלל, כי לכל בן אדם גם יש דברים אחרים שהם מדברים אליו, בסדר? ויש אנשים שילמדו מערן שטרן, והוא ילמד לא יודע מה, מאנטוני רובינס, וזה ילמד מדורון ליבשטיין, וזה ילמד מגד צחייק. אבל גם אפילו, בוא ניקח את אנטוני רובינס לדוגמה, בסדר? אחלה דוגמה, הבאת דוגמה, הרמת לי להנחתה. אוקיי? אני זוכרת שקראתי פעם איזשהו מאמר על הנדסת התודעה, במפגשים האלה שלו. יש הנדסת תודעה. שהוא עולה לבמה ועולה אחריו אשתו, בת זוגתו, מה שזה לא יהיה, והוא מחייך אליה ולוחש לה משהו באוזן, ואתה מסתכל על זה ואתה אומר, יואו, איך הייתי רוצה גם שתהיה לי כזאת זוגיות מפרגנת ומהממת, ואז במקרה, במהלך החצי, זאת אומרת, מהרגע שאשתו או בת זוגתו, אין לי מושג אם אשתו או בת זוגתו, עלתה לבמה, ומלחששים אחד לשני, והיא מחייכת עליו, כמו, אתה זוכר, היה פעם דוקטור פיל בטלוויזיה, כן. שאשתו תמיד ישבה בקהל ומחאה כפיים. זה איזשהו סוג של, אתה רוצה גם, אוקיי? הוא נותן לך לחשוב שאתה רוצה גם, ואז הוא מוכר לך קורס זוגיות המושלמת, אם רק תשלם לו $15,000, אז תהיה לך זוגיות מושלמת. וברור שיש לך זוגיות מושלמת, כי משלמים לו עשרות אלפי אנשים, $15,000 כל אחד, מה נותר לו לעשות עם אשתו? לספור את הכסף. אז כאילו, עכשיו, ואז עוד כמה שנים בטח יצא הסרט, טוני רובינס, זה סיפור האמיתי, ואז תגלה שהוא הרביץ לה מכות, או לא יודעת מה. די. זה בן אדם עם הרבה כסף. כן, לא, אתה אין. הורס, מאמן. בקיצור, תקשיבי, אני עוד הפעם אגיד, אני לא אגיד שאין הנדסת תעשייה או אינדוס או מניפולציות כאלה ואחרות. יש מניפולציות. הכל מניפולציות. זה מה שאני אומרת. אני יכול להגיד לך שאני עכשיו רוצה להכניס בן אדם לדמיון מודרך. בוא נגיד כך, ואני מעביר לפעמים תהליכים של דמיון מודרך, ובריטריטה שעשינו בסיני, אז היו הרבה תהליכים כאלה, ואין לי ספק שאם אני שם לך מוזיקה מרגשת ברקע, כן, נכון. ואז אני מכניס אותך, זה מעצים פי 20 את החוויה. בסדר, זאת הנדסת תודעה שאני יכולה לחיות איתה. אז הנה, זה הנדסת תודעה אבל. נכון, אבל אז אני רוצה לספר לך עוד סיפור. אני מרים לך את הרגע, אני מייצר לך משהו. עוד סיפור על מה שנקרא גורו וריטריט. אבל הגורו ההוא זה לא דוגמה. אבל הנה עוד דוגמה לאחד אחר. אז יש מלא חרות ומלא שקרנים. אבל זה בדיוק העניין, שעוד לא, אני לא יודעת, או א', אין לי נטייה ללכת אחרי גורואים. אוקיי, אבל יש מנטורים, ויש מרצים, ויש מאמנים, ויש, לא יודע מה, אנשים שעומדים על במות, שסוחפים אנשים, עושים להם שינוי מדהים בחיים שלהם. יושב לך אחד מולך כזה, בסדר? אבל לא רק אני, מלא אחרים. כן. והכל סבבה. יש אנשים שאתה לא תקנה את המילה שלהם, יש אנשים שכן, יש אנשים שמאבדים את זה תוך כדי הדרך. זאת אומרת, הם בהתחלה הם עושים את זה מאהבת או מרצון להצליח, אחרי זה אהבת השליחות שלהם, נקרא לזה ככה, ואז... יפה, אמרת יפה, אני חושבת שאלה שהולכים לאיבוד בדרך, כן, הם מתאהבים בשליחות שלהם. זאת אומרת, יש כבר... הם מתאהבים במקום הזה של להשפיע ולהגיד... אבל אני חווה את זה כמו כפייה דתית. כמו מישהו שבא ועכשיו הוא חווה הערה בחייו, הוא עבר איזה תהליך, ווואלה, מושלם לו ומהמם לו, ועכשיו הוא באיזה מסע צלב, או מסע החזרה בתשובה, של כל מה שנקרא, האמינו אחריי, בואו אני אספר לכם את סיפור ההצלחה שלי. זה קיצוני, עוד הפעם, זה קיצוני. שוב, יש מלא כאלה. ואתם תאמינו אחריי, והטריק הכי יפה בדרך, אוקיי, שזה אולי שם תמונה, שם טמון זרע ההתקוממות שלי, זה שאם לא תעשי את מה שאני אומר לך, אז איך תראי את האור? אז אני אומר עוד הפעם, זה באמת יש אנשים כאלה, אבל אני חושב שיש המון קולות שפויים שלא מדברים ככה. בסדר, אבל אז הם לא גורים. אז הם לא גורים. אבל תגדירי גורו. יש המון אנשים שהולכים אחרי אנשים כאלה. ויש אנשים שפויים, עמי ארדוף, ערן שטרן, אנשים שעבדתי איתם, בסדר? כן, אתה מחזיק מערן שטרן גורו? אני לא מכירה את ערן שטרן. אני לא מחזיק ממנו גורו, גם לא מעמי ארדוף, אני מחזיק מערן שטרן, בן אדם שהשפיע על הרבה מאוד אנשים, בסדר? הוא פתח עם אלון אולמן את קוד המנצח, מכר לו את החצי שלו, המשיך לעשות מלא סדנאות, עם עצמו במשך 15 שנים, פחות או יותר, כתב 2 ספרים,
אני לא רוצה להעליב אף אחד, בסדר? אבל אני טוענת, אני רוצה לתת לך דוגמה, בסדר? שאני שמה זה. הבת שלי הבחורה מגמגמת. בסדר? יש לה גמגום. יש, אחר כך היה על זה תחקיר בטלוויזיה. יש בחור, שוב, לא אזכיר את שמו, שהוא מצא שיטה לטיפול בגמגום. בסדר? הוא היה מגמגם בעצמו. מצא שיטה לטיפול בגמגום, יש לו קורסים לטיפול בגמגום. כאמא דואגת לילדה שיש לה פגם בדיבור, יצרתי איתו קשר. מפה לשם הוא פיתח שיטה, הם כולם מפתחים שיטה, יש להם שיטה מיוחדת, שרק הם פיתחו, ורק הם יודעים, ורק הם זה, והוא אומר לי, תקשיבי, אני אומר לך, אני מבריא אותה, לא תגמגם יותר, בסדר? זה אחרי ששנים על גבי שנים אנחנו עם קלינאיות תקשורת ומורות לדיבור ומורות לשפה, גמגום, זה גם פגם מנטלי, יכול להיות שיהיו מי שיזהו אולי אפילו בדיבור שלי מידה מסוימת של גמגום, זה גם עניין גנטי, אוקיי? גם בעלי גמגם, כשאני הכרתי את בעלי בגיל 15 הוא קצת גמגם, ועבר לו. והוא אומר לי, את יודעת... אולי היה את השיטה. אולי היה השיטה. הוא אומר לי, תקשיבי, זה... ואז אני אומרת לו, יפי, נהדר, וכמה זה עולה, ומה ההבטחה, מה שנקרא, ואם זה לא יעבוד, אם זה לא יעבוד זה כי הבת שלך לא תעשה את מה שאני אגיד לה. וכמה זה עולה? 35,000 שקל. ותראו את האור. עכשיו, אתה יודע, אתה אומר, אוקיי, 35,000 שקל זה, ואז אמרתי לעצמי, אבל 35,000 שקל, לכאורה, לא מעט כסף, אוקיי? ולכאורה אתה אומר, וואלה, מעט כסף. זאת אומרת, אם הוא יכול באמת קסם, יעשה את הקסם, הוא יפתור לי את הבעיה. לא הלכנו. משהו לא נראה לי. אחר כך היה לזה תחקיר בטלוויזיה, שזה בלוף שאין לתאר, לוקח את הכסף מהאנשים, עובד עליהם בעיניים, הוא כמובן אומר שכל מי שזה לא הצליח לו, זה כי הוא לא עשה את השיטה. יש לי, אולי עוד פעם, יכול להיות שזה משהו דפוק אצלי, יש בי איזו התנגדות בסיסית, וגם אף פעם לא מכרתי באופן הזה, למכור את השיטה שלי, אוקיי? להצלחה לעולם, לאנשים שרוצים ללמוד ממני, בתוכנית פעולה של עשרות אלפי שקלים, אני לא יודעת, אז אולי אני התפוקה. אין לי בעיה עם הכסף. אבל וואלה, אין לי בעיה עם הכסף, יש לי בעיה, אתמול היה לי בפתיחה של קורס, עמידה מול קהל, בן אדם שאמר, שעשינו איזה תרגיל על הצגה עצמית, ואז הוא אמר, אצלנו במרכז יש את הטיפולים הכי טובים בעולם, ואת ההדרכות הכי טובות בעולם, בנושא כך וכך. ואז אמרתי לו, כמשוב על הדברים שהוא אמר, אמרתי לו, תקשיב, בן אדם שאומר לי, שהוא הכי טוב, שהביא את ההדרכה הכי טובה בעולם, זה, אם הוא רציני כמובן, זה אומר שהוא בדק כל שיטה אחרת שקיימת עלי אדמות. כן, אם הוא אומר את זה. אם הוא אומר את זה. ואכן בדק. ואז גם על זה צריך פרמטרים לפי מה. נכון. עכשיו, אם אתה לא בדקת את זה, ואני מניח שלא בדקת את זה, אתה יושב פה במדינת ישראל, והסיכוי שעשית הלוך חזור over the globe, וסרקת את כל הרשתות, ובדקת שזה הדבר שהכי טוב באמת, אז מה שאומר עליך, שאתה בן אדם לא רציני. שאתה בעצם סוג של שרלטן. אבל ה-rest my case, אבל ככה, זאת אומרת, אני עוד לא ראיתי, אולי למעט מהטמה גנדי, בסדר? גורו או שיעה, בסדר? שלא מוכר את הידע המדהים שלו בעשרות אלפי שקלים או דולרים, ואז אני אומרת, מה? אני אומר, זה עזבי את הכסף. למה עזבי את הכסף? אבל הכסף הוא משמעותי. תקשיבי, הכסף הוא משמעותי, נכון, אבל בשביל לחיות פה במדינה, צריך גם להרוויח הרבה כסף, לצערי. ואני, כבעל עסק, לא יכול להתקיים מ-200 שקלים לשעה, שאני מרוויח באיזה הרצאה או באיזה ליווי. אני חייב לקחת סכומים גבוהים, ואני עושה את זה לא כי אני ממש רוצה, אלא כי אני חייב. אז אני אומר, עזבי רגע את הכסף שנייה בצד. עזבי את הכסף רגע בצד. מוכר לי איזה חלום. עוד פעם, אני בטוחה, בסדר? בוא נשים את ה... אני רק אשלים את מה שהתחלתי להגיד רגע, אבל קודם, על ערן שטרן ואמיר ארדוף וכל האנשים שאני מחזיק מהם לפחות, כן. זה אנשים שלא אומרים לך זאת נוסחת הקסם, אלא זה אנשים שאומרים לך בוא תבדוק אם זה יעבוד עבורך. אוקיי, לי זה עובד, להרבה אנשים זה עבד, אבל בוא תבדוק. ואני מדבר בשפה הזאת, הרבה אנשים מדברים בשפה הזאת, אבל אני חושב
זאת הדרך שבה אמורים לדבר. אבל גורו, או לצורך העניין, מנטור, לא אומר בוא תבדוק, אומר בוא, follow me. לי זה עבד. לי זה עבד. לי ולאלה. דרך אגב, אפילו הספר, מועדון החמש, נו. אוקיי? ואני רוצה להגיד לך משהו על מועדון החמש. מה הבעיה עם מועדון החמש? אני אסביר לך מה הבעיה עם מועדון החמש. מה הבעיה? בסדר? קם בן אדם בבוקר, בן כמה הוא היה כשהוא כתב את הספר הזה? אני לא יודעת אפילו. 45, אוקיי, 45. אז אני רוצה לספר לך משהו על השעון הביולוגי שלנו. in case you didn't know. קודם כל, יש כל מיני סוגים של אנשים. זה אני אומרת לך בתור מי שעושה סדנאות ניהול זמן, בסדר? מלמדת על זה. יש הרבה מאוד פרחים בטבע, הנה טלי, זה בשבילך. כל פרח בטבע, אוקיי? יש המון סוגים של פרחים, פורח בשעה אחרת. אוקיי? אז מה שמתאים, אני לא מתאים לי לקום ב5 בבוקר לרוץ, לא יקרה, לא קרה עד היום, לא יקרה. אבל הוא מציע רק אופציה. רגע, לא נכון. לא. מה, הוא אומר לך, את לא בסדר אם אתה קומים ב6? ועוד איך כן. למה? כי אם אתה לא במועדון 5 בבוקר, זה סימן שאתה לא עושה מספיק כדי להצליח בחיים. עוד הפעם את מסתכלת החוצה, נו. לא, אבל רגע, אבל על זה בנוי כל המועדון, אני רוצה להסביר לך משהו, בסדר? יש לנו שעון ביולוגי, בסדר? יש אנשים שפורחים כל אחד בשעה אחרת, כל אחד יש לו, המוח שלו מתחמם ונהיה, אני לא צוחקת, זה ביולוגי. מתחמם, כן, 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 אנחנו כדי להיות גאונים, בסדר? דנה רגב קוראת לזה אזור גאונות. כדי להיות באזור הגאונות שלנו, המוח שלנו צריך לעבור איזשהו תהליך חימום, כמו שלפני אימון אתה מחמם את הגוף, אותו דבר, בסדר? אז יש אנשים שוואלה מתאים להם, אוקיי? השעון הביולוגי שלהם אומר בשעה 5 בבוקר, או בשעה 7 בבוקר, הם הכי חדים, ולכן הכי טוב להם לקום ולעשות את זה. יש אנשים כמוני למשל, אוקיי? שהשעה הכי טובה שלהם במהלך היום, זה שעה 3. אוקיי? אני בשעה 3, וואלה, שואלה. בסדר? תושיב אותי בשעה 3 לכתוב תוכן, או לחשוב על זה. וואו, אז אני... שעה קשוחה. אבל זה... כי בבוקר מטרידים אותי כל מיני דברים אחרים, עד שהמוח שלי מגיע לפוקוס שלו. עכשיו, כשהבן אדם כתב את הספר על מועדון 5 בבוקר, סביר מאוד להניח שהוא לא היה בן 20, בסדר? יש גם עניין של ביולוגיה, פיזיולוגית, גילאית. אבל שוב פעם את נתפסת למשהו. ובסוף, רוב האנשים, כשאתה ואני כנראה נגיע לגיל 60, כנראה כן נקום ב5 בבוקר, ואז אולי אני אקום לרוץ, כי השעון הביולוגי מתחלף, וככל שאנחנו מזדקנים, אנחנו קמים יותר מוקדם. אבל אז אני אומרת, מה הבעיה עם זה? הבעיה עם זה שהופכים את זה ל-must have. זאת אומרת, זה לא נכון. אם לא תקומי ב5, אבל אלה המסרים. זה המסר שאת מקבלת מזה. ואפשר להגיד גם, חבר'ה, מי שרוצה להצליח, יש אופציה מעולה, לקום ב5 בבוקר. את אומרת, לא. אם הוא אומר שצריך לקום בבוקר, סימן שלקום ב6 זה לא טוב מבחינתו. דיברתי איתו, דיברתי עם דיפק צ'ופרה, לא דיפק צ'ופרה, מי זה? לא זוכרת אפילו, נו, הנזיר שמכר את הפרארי, איך קוראים לו? אני אזכר עוד מעט. אבל זה לא אומר שזה לא טוב, לקום ב6, או לקום ב7, או להיות חיית לילה. רגע, אבל זה בדיוק, אז אתה יודע מה? זה רובין שרמה, רובין שרמה. הקושי שלי הוא מניסוח השיווקי, בסדר? זה לא מציג את זה. כל הספרים שלו הם כאלה, אגב. לא מציג את זה כבחירה חופשית. זה מציג את זה, לא, אבל מה לעשות? זה לא מציג את זה כבחירה חופשית, זה מציג את זה כ-must have, כנתון, תקומי ב5 בבוקר, תהיי מצליחה. ואני אומרת לך, אם אני אקום ב5 בבוקר, אני אהיה פחות נחמדה ממה שאני כרגע. אני מביא את המכשיר לסריקת אמונות שלך. מה קורה? בואי תשכבי פה על שולחן, נשים את הסורק אמונות, ונגלה את האמונות שלך. את שימי לב, איך את לוקחת משהו שמישהו אחר אומר, ואומרת, הוא לא אומר שזה טוב, הוא אומר, אתם לא טובים. נכון, ככה אני כותב, אתה צודק, זאת הקליטה שלי. אז יש משפט, הנחת יסוד ב-NLP, שהמשתמע ממנה זה שהוא לא נגד, כל אדם עושה את הכי טוב עבור עצמו באותו הרגע, בהתאם למשאבים, לא משנה, אני לא אכנס לזה, אבל אנשים הם לא נגדך, או נגד מישהו. הם בעדם. הם בעד עצמם. זה העניין. בן אדם לא קם בבוקר ואומר, איך אני עושה רע לשלי? הוא אומר, איך אני עושה טוב לעצמי? הוא אומר, איך אני עושה טוב לעצמי? כן, ואז הוא מצא את האושר, והדרך שלו להפיץ את... אני חייבת לתקן אותך בהקשר הזה, זה מאוד יפה מה שאתה אומר. אני לא חובה את זה ככזה, מרוב האנשים... רובין שרמה אומר, בוא נראה איך המסר השיווקי שלי עולה על פני כולם,
אני מתג את זה כמועדון 5 בבוקר, אני הכי טוב, זאת הדרך. נכון, ואם אתה לא במועדון, אז אתה... אז מה יגיד מישהו שמוכר מדיטציות ועושה מיינדפולנס? לא יודעת, למה אתם חייבים להגיד שאתם הכי טובים? אבל הוא לא אמר שהוא הכי טוב, הוא אמר שטוב לקום ב5 בבוקר ולהספיק הרבה. טוב לך לקום ב5 בבוקר. אחלה, והרבה אנשים מתחברים לזה, ואת לא, וזה מעולה, וזה סבבה. זה לא קשור להיותו מנטור, גורו, לא גורו, כן עובד על אנשים, לא עובד על אנשים. זאת השיטה שהוא חושב שהיא נכונה, שיכולה לעזור להרבה אנשים. אגב, הרבה אנשים מאוד מוצלחים יגידו את אותו דבר, אבל לא משנה, נגיד שלא. בסדר, אני אומרת, זה כל הסיפור, אין פה מעבר. כשבן אדם נמצא באזור הגאונות שלו, בסדר, ובאמת עוזר לו מאוד לקום ב5 בבוקר ולחדד את המוח שלו, ימימה תגיד שזה טוב להיות ימימה, נכון, ההוא הדתי יגיד שזה טוב להיות דתי, הנוצרי יגיד שזה טוב להיות נוצרי, כל אחד שיגיד מה שנכון עבורו, זה בסדר גמור. איך אתה יודע מה נכון עבורך מרוב שיש כל כך הרבה אנשים שכל אחד אומר שהוא הכי טוב? זה שאת מבולבלת זה כבר משהו אחר. זה שאת מבולבלת זה כבר משהו אחר. את לא חייבת להתפקס גם, זה גם סבבה, אבל את מבולבלת, זה לא קשור למנטור, זה קשור לעצמך. ואני שוב פעם חוזר על זה, של העניין של להסתכל ימינה ושמאלה. ומתי אני מסתכל פנימה ומתחבר לה בפנים, ואולי שווה שנעשה פרק על איך להתחבר פנימה, אבל זה העניין, כשאתה מחובר בפנים, אז אתה פחות מבולבל ממה שקורה בחוץ, ויש מיליון דעות, ואנחנו נמצאים בעידן מאוד מבלבל, אם אתה מסתכל יותר מדי ימינה ושמאלה. מאוד מבלבל. נכון, ובזה אני חושב שאנחנו נחתום. מי שגורו וחושב שהוא גורו, שיבוסם לו, אני טוען שאתה יכול לבוא ולהגיד מה נכון עבורך, ולנסות לעזור לאחרים, יעבוד לחלק אנשים, מגניב, לחלק אנשים פחות יעבוד, גם סבבה. אתה יכול גם, לא יודע מה, אם אתה רוצה להיות עם אינטגריטי גבוה, להגיד, מי שיעבוד לו משלם X, מי שלא יעבוד לו משלם Y, לא יודע מה, אם אתה רוצה. אני אישית נורא לוקח תוכניות ליווי, בצורה מאוד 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 רצינית. זאת אומרת, אני עד עכשיו לא הוצאתי כמעט תוכניות ליווי, כי תוכנית ליווי זה אומר, בוא נתחייב על תוצאה מסוימת. נכון. או על איזה משהו, שאתה באמת, יש פה אחריות מאוד גבוהה. קורס, נורא קל לי להעביר, קורס זה קורס. בוא, יש לך קורס, כן. בוא, הנה יש לך שיעורים. שיעורים. אתה לא מתחייב להצלחה כן, של לא מי שלמד את הקורס. אני גם, ההשקעה היא יותר נמוכה, מבחינתי, בזמן, בהרבה דברים, באנרגיה. תוכנית ליווי, ההשקעה שלך היא מאוד גבוהה, אתה רוצה שאנשים יגיעו לתוצאות מאוד גבוהות, העלות היא גם בהתאם הרבה פעמים, ואנשים אולי פה אפשר לדבר על זה שיש הרבה זילות בעניין של כמה אחריות אנשים לוקחים. זה אני יכול להסכים איתך. כמה אחריות, גורים לוקחים אחריות? מנטורים לוקחים אחריות? אז זאת שאלה, ופה זה עניין של אינטגריטי, ופה זה עניין שיש כאלה שכן. עוד לא הכרתי את מי כאלה שלא. דרך אגב, אתה צודק, כמנטורית אני אומרת, גם אני, יש בתהליכי ליווי, אחד הדברים שתמיד שואלים אותי, אוקיי, ומה את מבטיחה? אני מבטיחה תהליך. אני לא יכולה להבטיח תוצאה. נכון. אין לי יכולת להתחייב על תוצאה. מעולה. כי התהליך הוא אישי, ומה שנקרא, התובנות הן אישיות, וגם לכל אחד יש מדדי הצלחה שונים. מדדי ההצלחה שלי הם כנראה מדדי הצלחה מוגזמים אולי. יכול להיות. בקיצור, אני עוד הפעם אומר, יש אנשים טובים, יש אנשים פחות טובים, יש אנשים שקצת השתנה להם משהו בתפיסה, והם נורא שמחים שעוקבים אחריהם ומזהים אותם, והם כאילו, זהו, הם כבר בעיני עצמם הפכו להיות האישו. נכון. וזה מפחיד. אני הרבה פעמים שם את עצמי במקום שבאים אליי אנשים, היינו בריטריט בסיני, אני אגיד את המילה הזאת כל פעם. בלתי נסבלת המילה הזאת. בוא נדבר באמת על המילה הזאת. נדבר על זה בפרק אחר. אבל, ואנשים באים ומצטלמים איתי סלפי. בסדר, אבל זה... לא, אז אני מסתכל ואני אומר לעצמי, בוא תירגע, אתה רק בן אדם, אתה חוזר הביתה ואתה שוטף כלים, והרבה פעמים זה מבלבל, אתה חוזר כאילו מאיזה, לא יודע מה, אירוע עם הרבה קהל, הרבה זה, ואתה אומר, וואו, זה אלוף, אני מדהים. אתה בא הביתה לאשתך, אני אומר, טוב, לך תוציא כביסה, תעשה את זה. אני מסתכל על עצמי, אני אומר, בונה, אני המנטור האגדי, אני אשטוף כלים. ואז אתה חוזר חזרה ומבין שאתה כולה בן אדם, והכל בסדר, ואני חושב שככה זה צריך להיות.
כן? אוקיי. תקחי לתשומת ליבי. נלקח לתשומת ליבי. טוב, נדבר על זה עוד בהמשך. טוב. ביי שלי. ביי כפרות.